Welcome aboard, Mr. Shustak. This is your captain speaking. Our flight time today will be approximately 6 hours, and we should be landing in Reykjavik just before 7 p.m. Shem. Surel Shustak. Gil. 52. לא שאלתי אותך. נולד שבוע אחריי, מה, אני לא יודע בן כמה הוא? סמים. מתי? היום? גיל, אתה לא גדול מדי בשביל השטויות האלה? A dreamer, dreamer, fold your wings. מה זה, אחי? הדבקה של הסרט שלי. היום יצאתי, איך לראות? עד שאתה כבר בחוץ, בלילה, עם פס מהבית, נעשה את המומנטום. אתה יכול גם לקרוא את העיר מצידי. בל, בל. נו. נו, יתרוקי מהבית. יש משפחה למופת נהיית. אתם יודעים מה זה? הלו. זה פוסטר של הסרט שלי. אתה יכול ממטר. אני סרט על החיים, על המוות ועל קולנוע. מה יותר מזה? הלו. טורית, תתעודד. אתה יודע מה אומרים על גיל 50? לא. זה 40 החדש. בסדר, אבל אני מה-50 הישן.